החדש של איירון סנוט. איירון סנוט זה משחק ששיחקתי בלייפטיים שאני היה אתמול ואולי שלשום אבל שאני היה את הסרטון משחק של ילדים מלא זימן היה בעיה בתוך מצלום ופתרתי אותה איזשהו כאילו חמות ואני רוצה לשמור אותי ככה מדבר איזשהו פתרתי זה יש ככה לבל פורסט וסיטי אז נתחיל עם פורסט, נעבור לסיטי ואז אני אראה לכם משחק שאני רוצה לעשות עם חברים שלי בהמשך פה אנחנו נלחמים נגד זאבים נותנים להם ככה נגד שבים שהם מנסים להרוג איתנו והרוב זה כזה הם חמודים מה איתה? חיים שסבסילה על הרוב זה שלוש ארבע ו... ואני אעלה עוד מעט, עוד לייב סטרים, אבל זה יהיה ביום
בשני אני לא יכול, בשני אני גם לא יעלה פרק כי אני אהיה מאוד עסוק, אל תשאלו למה מטעמים שלא עניינכם, וגם אני לא יעלה פרק ולעשרים, אז אני עכשיו לעלות בעשרים, ומתי שאני אהיה פנוי אני אעלה הודעה מראש כמה ימים לפני שאני עושה את הלייפרק ובאיזה שאני אז תודה שתביא להם כמו לייק, קומנט וסאבסקרייב, ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי! יאללה ביי!